ועכשיו לרובוטיקה. אני רוצה להציג את הנתון הבא. דיברנו עליו בהקשר של דיור ועל כמה עניים בישראל ויתרו על תיקון ליקויים חמורים בביתם. אני רוצה להזמין אל הבמה את המייסד והמנכ״ל של סקייליין רובוטיקס, ירון שוורץ. הלו, עובד, צהריים טובים. אז אני ירון, רגע לפני שאתם הולכים לארוחת צהריים, אני אשמח לקצת קשב מכם. דיור ועוני בישראל. אז דבר ראשון, בואו תנו לי לומר שכרגע בעולם יש כ-2 מיליארד אנשים, בערך 23% מתושבי כדור הארץ, שאין להם איפה לגור. לא בית לקוי, פשוט אין איפה. אבל באנו לדבר ספציפית על ישראל ולא רק על העולם. אז אני בן 32. הדור שלי הוא הדור הראשון שמרוויח פחות. כוח הקנייה שלנו קטן יותר משל הורינו, משלכם. ולפני 25 שנים, כשאולי הייתם בשוק, כשהייתם בעבודה, ואמרתם לעצמכם, אנחנו יכולים לחסוך כסף כדי שיום אחד נקנה דירה, אנחנו כבר לא יכולים לחלום על זה. והילדים שלי ירוויחו פחות ממני. והם בטח שלא יחלמו על הדבר הזה. אלא אם כן, נשנה את מה שקורה כרגע בישראל ובעולם. ואני מציע שנתחיל בלשנות מה שקורה כאן. אז ישראל היא בעיה פרטית. אנחנו רואים שלמעלה, מחירי הדיור בישראל הם למעלה מ-50% יותר יקרים משאר מדינות המערב, כאלה שאנחנו רוצים להיות כמותם. והשאלה היא, למה? למה בישראל הבעיה כל כך חריפה? אז הרבה אנשים אומרים קרקע. קרקע בישראל יושבת בלב ליבה של שאלת הזהות היהודית, דמוקרטית, דמוקרטית, יהודית, ואני לא הולך לשם. סינגפור ביחס לישראל היא 1/30, אבל הכלכלה שלנו די דומה והאוכלוסייה שלנו די דומה, ועם זאת בסינגפור ל-91% מהתושבים יש דיור. הם בעלים על דירה או בית. זה מספר שאני חושב שצריך להיות כאן גם בישראל. אז בואו נסתכל שנייה על בנייה. בנייה מורכבת בגדול עם קרקע בחוץ משני דברים, כוח עבודה וחומרים. את החומרים לא החלפנו כמעט 8,000 שנה. ואם כן יגידו שהחלפנו, אז חזרנו לרומא העתיקה למעלה מ-2,000 שנה. ואם נרצה להיות ממש מתוחכמים, אז נגיד בטון משוריין. זה למעלה מ-150 שנה שלא שינינו את שיטות הבנייה. אם נחשוב על רפואה וטיפול קטרקט, לפני 7-8 שנים טיפול קטרקט לקח מה? 3 חודשי החלמה, היום פחות מ-24 שעות. זו חדשנות. בתעשיית הבניין זה לא קורה. ככה בנו בישראל ב-1949. ואיך אתם חושבים בונים היום? ככה. פחות או יותר אותו דבר. ולא רק שלא שינינו את חומרי הבנייה ואת שיטות הבנייה, בישראל יש 18 פקחים על 13,000 אתרי בנייה. תתפסו את המספר הזה רגע. זה בגדול 700 אתרים על כל פקח בודד. זה אומר שהוא צריך לבקר כל יום בשנה, כולל בשבתות וחגים, בשני אתרים. לא לגיטימי. מעבר להיעדר פיקוח, יש לנו בעיה משמעותית, ו-98% מהבעיה נובע מהגורם האנושי. אם נסתכל על קליקר לעובד, שיטות העבודה, כוח אדם וניהול, כל זה הגורם האנושי. וכל הדברים האלו, המעורבות האנושית, מובילה לדבר הבא. ב-100% מהדירות החדשות בישראל יש ליקויי בנייה. עכשיו, אף אחד מכם לא מופתע, וזו בעיה. זה שזה לא מפתיע אתכם, אותי מפתיע. אז מה אפשר לעשות לגבי זה? אני אומר לכם שהעתיד כבר כאן, וכמו המון מהדוברים לפניי ואלה שיבואו אחריי, הם יגידו לכם, הטכנולוגיה כאן, החדשנות כאן, הרצון, אותו צריך לשנות. ואני קורא לכם, לכולנו, לצאת אל הממשלה ולומר לה, תקימי ועדה לחדשנות בבנייה. בואו נמצב את ישראל בראשית המהפכה הזאת, כדי שקודם כל לנו יהיה איפה לגור, לילדים שלנו ולנכדים שלנו יהיה איפה לגור, וגם נוכל לעשות איזה מעין תיקון עולם כדי להביא את החדשנות הזאת לשאר העולם. ובדקה וחצי האחרונה שנותרו לי, אני אראה לכם קצת ממה שקורה בעולם. אז למעלה רואים פה רובוט מדפסת תלת מימד, המכונה הזאת מדפיסה מבנה של 100 מטר מרובע ב-8 שעות. למטה, דחפור בלי נהג. חומרים חדשים שהם קשים כמו פלדה, קלים כמו נוצה. זה אמיתי, זו לא הדמיה. בטון שיודע להחלים בכוחות עצמו. כלומר, גם אם בנינו עם ליקויים, לפחות שהבניין יתקן את עצמו. הכנתי לכם סרטון קצרצר, שככה מדגים כל מיני מהטכנולוגיות
שיש כאן בעולם. אז זו הדפסה תלת-ממדית של בטון, קבוצה מרוסיה, בישראל גם יש, רחפנים שיודעים לבנות בית, רובוטים שיכולים להרחיב או להקטין את המבנה שלנו, חומרים חדשים שיכולים לשאת עשרות אלפי מונים יותר ממשקלם, דירות רובוטיות שמאפשרות לגור במקומות צרים וקטנים יותר, אנשים שעושים משוואות על הלוח, חומרים שיודעים לספוג את הנוזלים ולמחזר אותם אחר כך, רובוטים שמניחים לבנים, וזה כבר ביפן, אז הם ממש הולכים אל העתיד. הנקודה היא שהעתיד כאן, ואנחנו צריכים לדרוש מהממשלה שלנו לתקן את ההווה, כדי שהעתיד של הילדים שלנו יהיה טוב יותר, יהיה שלם יותר, ושבעיקר יהיה להם איפה לגור. אני רוצה שתחשבו על המשפט הזה. כי הרי בית היום נעשה כמו אב טיפוס. כל מבנה הוא פר-טאץ'. כל מבנה נולד כיצור חדש. ועד שלא נגיע למקום מתועס, אנחנו לא נמנע את הליקויים ולא נצליח להפחית את עלויות הבנייה. אז בעתיד המאוד קרוב, אני מקווה, מחשבים יתכננו ומכונות יבנו והבינה המלאכותית תפקח ותוודא שלנו יש מקום הולם לגור. תודה רבה.